מה מצב בני? מה מצב חבלזים וחבלזות? כלומר, חבלז, חבלזון, חבלזונה, חבלזונית. אני צריך לחשוב על זה עוד קצת. חבלזונה, חבלזון, חבלזי, חבל על הזמן. בכל אופן, מה המצב בני אנוש? מה המצב בני... תשמעו, פתאום אני רואה מאחורה את הכתם הכחול הזה. אתם רואים? מדליק. מה נשמע? איך אתם? איך בא לכם אלול? איך בא לכם אלול? תודה רבה על כל התגובות, על הציור. הציור הזה, 1.80 מטר על 1.20 מטר. אפשר להכניס פנימה ילד בכיתה ד' היי, וו, לגודל הזה. עם קצת רווח מלמטה ומלמעלה. ציור לא קטן. ציור לא קטן בכלל. וזהו, אני ממשיך לצייר באופן די תמוע ולא ברור. למה לא ברור ולא תמוע ותמוע? מה מביא בן אדם מן היישוב לשבת במשך 10 ימים נטו, ברוטו יותר, ברוטו 14 ימים, שבתות וזה, ולעמול ולעמול? על קלמס ולצייר. מה מניע בן אדם לעשות את זה? שאלה שאני שואל את עצמי לא מעט, אבל אני לא חושב שהיא רלוונטית, זה העניין. אלא צריך לשאול מה באתי לעשות בעולם הזה. לפעמים נראה לי שזאת אחת התשובות. ועל זה אני אומר, חבלז. זהו, טוב שיש פה את הדשא הזה פה, בקאנטרי. כי גם הרגליים באדמה, אז כל החשמל שהגוף שלך נטען בו קצת מתפרק, זה טוב. וגם הטמפרטורה יותר גבוהה, לא רק חם היום. זהו, מרגישים, אה? מסתיימת השנה, לא מאמין. הילדים כבר פחות פה, בבריכה, שזה לא רע, זה לא רע בכלל. מחר, מתי הם חוזרים לבית ספר? מחר, מחרתיים? לא שהייתי פה יותר מדי בימים בבריכה, מי יכול לבוא לפה בחום של הצהריים בבאר שבע? בא בערב, בכיף. פתוח עד איזה 11, 11 וחצי. מחר יום רביעי, איך השבוע טס, אלוהים. טס, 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 החיים בכלל זה משהו שטס. אז אם טסים, טסים במחלקה ראשונה. או יא. זהו. שואל לכם דש. מהג'ומביאל. אתם מוזמנים להיכנס דרך אגב לאתר ציורים שלי. אולי באמת אני אשים כזה תגובות, שאפשר לשים תגובות באתר. יכול להיות מאוד יפה. וגם כמה נכנסו לאתר, מי נכנס לאתר. כמה לייקים עשו, לראות. מעניין אותי. נכון? מישהו אמר לי, לבוא לאיזשהו מקום ולהראות את הציורים. אמר, תביא כמה ציורים שלך. אמרתי לו, חביבי, אני את הציורים שלי לא סוחב. הלכנו לקרין. הלכנו לקרין את האתר על הקיר, ואני אראה את הציורים. נכון?
היה לי הרבה יותר הגיוני. אז טוב שיש אתר, כי אין אתר פנוי מיני. כל מקום נמצא בהסתרה של ההסתרה, בהלם של ההלם, בלשון עולם. אוי, oh yeah. יש פה שני ילדים, שלושה ילדים שפשוט הולכים להתקלח לאכול ארוחת ערב. סליחה. וללכת בעוד יום האלה בית הספר. אוי, oh yeah. טוב, יאללה, בני אנוש, חבלזונים וחבלזונות, פיס.